פה בפרשת שבוע שלנו כתוב שהרגו, עם ישראל הרגו את אבי ואת רקם ואת חור ואת סור ואת רבע, חמשת מלכי מדיין, ואת בלעם בן בעור הרגו בחרב. מה זה? מה קרה עם בלעם בן בעור? ומה זה התורה מציינת שהרגו אותו בחרב? אומרים חזן, בלעם בן בעור בא לבקש מבלק כסף על העצה שהוא הציע לו להחתיא את בנות ישראל, להחתיא את בני ישראל בבנות מואב, וזה הצליח כמעט לגמרי, בר מינן ולא חיליתי, אבל 24 אלף בישראל מתו. זה המון המון אנשים מתו במגפה לפני השם. הוא בא לקחת את הכסף, כשהוא בא לקחת את הכסף הזה, אז עם ישראל הרגו אותו. איך הרגו אותו? כתוב שהוא הגיע, הוא אמר איזה שם טומאה ועלה באוויר. פנחס בן אלעזר אמר שם ועלה באוויר, שם עליו טס שכתוב עליו שם המפורש, והוריד אותו למטה, ואז דקרו אותו בחרב. תקשיבו טוב, שואל רבנו הארי, אומר, אני לא מבין את פנחס, מה אתה עושה? הוא עלה, אתה אומר שם עולה אחריו, שם לא טס, מוריד אותו, דוקר אותו בחרב. שמה הכל הבלגן הזה? מי למטה? כבר השתמשת בשם המפורש לעלות למעלה, מי למטה? תגיד עליו שם, תעלים אותו. שמעתם? שאלה קשה מאוד. מה כל הדרך הזאת? שם המפורש, עולה למעלה, שם עליו טס, מוריד אותו למטה, דוקר אותו. תגיד, בשם תהרוג אותו, נגמר. שם מפורש, יכול להרוג אותו. תשמעו מה עונה רבי, תשמעו מה עונה הארי, רבנו הארי. אומר רבנו הארי, בלעם היה כזה רשע, וכזה תמה, וכזה מלוכלך, שלא מתאים להרוג כזה תמה בשם מפורש. להשתמש בשם השם כנגד אחד כזה, זה צריך להרוג אותו כמו בהמה עם סכין. שמעתם מה אומר הארי? זו התשובה. זאת אומרת רבותיי שהאיש הזה נפל לגמרי ופרה כל עול ואיבד את כל משרתו. שם בפרשה קודמת כתוב, בלק, בלעם אומר לבלק, ואתה אינני הולך אל עמי. רש"י אומר הולך אל עמי, אני הולך להיות כמו העם שלי, כאחד האדם, השם עזב אותי. איך עזב אותך? אני רוצה להיות עם חמור. אתה לא נורמלי. אתה לא נורמלי. בלעם איבד את הכל. אבל תחשבו על זה רבותיי. תחשבו על זה, איזה דבר נורא והיום. מחתיאים את עם ישראל בדבר שהשם הכי שונא אליהם, שאלוהים של אלה שונא זימה. אלוהים של אלה שונא זימה. הקדוש ברוך הוא רבותיי, אחד הדברים הכי שנואים עליו, והדבר הזה אין לא מעביר עליו, זה העניין הזה בר מינן של חוסר צניעות, של פריצות זימה וניוף, כל הדברים הללו רבותיי, זה חורבן העולם. לדעת שזה מביא צרות צרורות על שונאי ישראל. זה מביא בעיות נוראות. מי שהיה רואה מה כותב בזוהר הקדוש על הדברים האלה, היה מזדעזע. היו עומדות שערות, סומרות שערות ראשו. כמה הדבר הזה, הקדושה של עם ישראל והטהרה והצניעות, הם אלה שמעמידים אותם על הרגליים, והם גם להפך. הגמרא במסכת שבת מביאה, שעם ישראל היו נופלים במלחמות בגלל בנות ציון שהיו הולכות נטויות גרון ותעקסנה ברגליהם, שהאישה הולכת ברחוב ומגרה את הזכרים וגורמת להם לחתור, זה מביא את כל הצרות של העולם. אז קודם כל, כל אחד צריך לדעת ולהכיר ולהבין, בפרט שעכשיו אנחנו בתוך ימים של קיץ לוהטים, ואין רגע בלא פגע. אוי ואבוי, עוד יותר מזה, ברחוב קשה לצאת. אדם שילך לחוף מעורב, אדם שיכנס לחוף מעורב, חוף מעורב, ברכה מעורבת, תגיד לי, אתה בן אדם אמיתי? אתה בן אדם רציני? אתה חושב קצת היגיון יש לך? מלא נשים רחם השם באיזה מראות, נשואות ושאינן נשואות. מה מחשבה בכלל? איך אדם בכלל מסוגל לחשוב על זה, להיכנס שם, מותיר לאשתו להיות שם מול גברים בצורה כזו? זה פשוט מזעזע. אדם שפושט מעליו את הבושה, רבותיי, זה אדם המעוטד לכל העבירות שבתורה.